חלק 2 שמכינים עוגיות, להוסיף קצת מים אחרי זה ולהתחיל לערבב. הנה היא מתחילה לערבב, כן. אם את לא מערבבת טוב, אני משת רבעי כוס של שוקולד צ'יפס לקינוח ומערבבים היטב. תסתכלו איך סבתא שלי עושה את זה. צריכים עוד ממחה. לא, למרוח את זה תבנית חד פעמית ולמרוח את המחמאה על התבנית. לא ככה. לא צריך הרבה, בסך הכל רק עד כל התבנית. רווח בין עיגול לעיגול. רווח בין עיגול לעיגול? כן, אבל כמות קטנה. כמות קטנה. תראי, יאללה. תראי, סבתא. אני אשים לך ואת תשימי. רגע, תביא לי עצמי.